להגיד לבבא סאלי שאני כואב? ודאי כואב. לא הביזוי קדושי קודשי ישראל, גדולי ישראל לדורותיו. לא הביזוי משה רבנו, ראש הנביאים. על ביזוי כבודו התברך. על כבוד בשר ודם חסתם, על כבודי לא חסתם. רבותיי, כבוד השם. כבוד מלכותו. על זה צריכים לבכות ולקרוע. וזה רק סימן למצב הכללי של עם ישראל, רבותיי. זה רק סימן איפה אנחנו נמצאים. איפה הגענו? מיליון ילדי ישראל לא מכיר את פסוק שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. לא פלא שמגיעים למצב כזה. מבצעים קודשי ישראל, ולא רק קודשי ישראל, מבצעים את קודש הקודשים. כבודו יתברך, לא יאומן כי יסופר. על זה צריכים למחות, לא כמה אלפים, צריך הפגנת מיליון, וזו רק התחלה. רבותיי, חייבים למחות הפגנת מיליון בכל רחבי הארץ. מי לשם אליי? רבותיי, פעם איזה יהודי חשוב, הרב שבוב, נכנס